מי מאמין שבית המקדש ייבנה בשנים הקרובות? מה יש שם עכשיו על בית המקדש? אז מה יקרה מהמסגד? ישבר? אם כן פגש בשנה האחרונה ילד ערבי? איפה פגשת ילד ערבי? ליד הכותל. דיברת איתו? לא, הוא דחף אותי, אבל לא... ומה קורה כשאתם רואים ילד ערבי? מה אתם מרגישים? זעם? כשאתם חושבים על ירושלים בעוד 10 שנים. כולם חרדים? לא כולם חרדים, ערבים חלק כולם יהודים, ויש גם ערבים שהם... תהיה משיח, הבנתי, כן, מה אתה אומר? שמקמה כל הערבים ימותו, וחלק מהם יהיו עבדים. איבדת את כל הסיכון שלו. תודה רבה, תמשיכו להצליח ולראות כאן